קובי עברה. שלום. ברצוני לדעת, במה שונה השיטה שלך, שיטת דיאט וול, משיטות אחרות? שיטת דיאט וול מתייחסת לפרט, כלומר היא מתואמת לבן אדם האינדיבידואל. הרעיון כאן הוא בעצם ליצור תוכנית שתתאים לו באופן אישי, כדי שתגרום לבן אדם לאבד כמה שיותר שומן עם כמה שפחות מסת שריר. על ידי כך בעצם לשמור על מצב מטאבולי גבוה יותר. זה הרעיון הגדול, כאשר כל פגישה בעצם אנחנו עושים, פותחים תיק בפגישה הראשונה, וכל פגישה בודקים אחוזי שומן, שקילה, עוברים על כל הפרמטרים, ואז בהתאם לנתונים האלה נותנים תוכנית תזונה חדשה. התוכנית תזונה החדשה נועדה בעצם לתת גירוי ומענה כדי ליצור מצב של בובה היפוטרופית, כלומר לאבד יותר שומן לאנרגיה. על ידי כך בעצם הבן אדם מתחטב יותר. זה הרעיון. וכמו קוביית דומינו שהם מפילים, ובעקבותיה נופלים כל היתר. שאלה נוספת, מה קורה לאנשים שמגיעים עם מחלות כמו סוכרת, מחלות לב, לחץ דם? אתה גם מטפל במחלות? כן, בהחלט כן. יש לי הרבה מטופלים שסובלים מסוכרת, יתר לחץ דם, היפותירואידיזם או מצבים מטבוליים שונים שאני מטפל בהם כמובן באופן אינדיבידואלי. כמובן זה מתייחס במתן תרופות שהם מקבלים מרופא המשפחה שלהם. יחסות כמובן היא מבחינה פרמקולוגית שהם מקבלים תרופות, וגם כמובן מבחינה פיזיולוגית, מבחינת התזונה. אז ההתייחסות היא מאוד אישית, ובהחלט יש לזה פן בריאותי והתייחסותי לנושא הזה. אוקיי. תוכל לומר לי מה התארים שלך? כן, בוודאי. אני בעל תואר PhD בתחום של רפואה נטורופתית. אני תזונאי. אוקיי. אני עובד עם מאמני כושר, עם ספורטאים בין היתר. Okay. מטפל במחלות שונות כמו סוכרת, יתר לחץ דם, כולסטרול וכו'. בין היתר אני גם מלמד מדריכי כושר, אפילו מדריכי כושר, בתי ספר לספורט. בעברי כמובן גם כן הייתי מרצה במכון מור, שזה חברת בת של קופת חולים כללית. עבדתי בחברת GNC, הייתי מכשיר עובדים נטורופטיים. יפה, נשמע ממצה. הייתי רוצה מעט לשמוע אודותיך. אני מבינה שאתה כתבת ספרים, כמו כן מאמרים, הכנת אנשים למראי ישראל. כן, אז כמו שאת יודעת, כתבתי 3 ספרים. הספר הראשון יצא ב-1993, יש עוד 2 שיצאו ב-2004 ו-2005. הספר הראשון נקרא אבן הפינה בתחום פיתוח הגוף. הוא מדבר יותר על תוכניות אימונים ותזונה, תוכניות אימונים ביתיות וכאלה דברים. מה לאכול לפני אימון, אחרי אימון. הספר השני בעצם נקרא סטרואידים, כל מה שרצית לדעת ולא רצית לשאול, שהוא מדבר בעצם על כל מיני פרמקולוגיה של תרופות שונות, איך להימנע מתופעות לוואי, ממש את הצד החיובי והשלילי של הדברים. והספר השלישי נקרא ספורטולוגיה, המדריך לספורטאי. הוא מדבר יותר על דיאטות, על אימונים, על פסיכולוגיית ספורט, על ויטמינים, מינרלים, תוספי מזון. ומה שביניהם, מה שנקרא, בנושא של פיתוח גוף, דיאטות ולכלל הספורטאים תזונה נכונה. יש 3 ספרים, כמובן שכתבתי גם כן מאות מאמרים שמפוזרים כנראה ברחבי האינטרנט.